לא, נו, באמת, באמת. יש לנו בן אדם פה על הרצפה, ככל הנראה קיבל מכה משוטר. יש פה כמה שוטרים שרואים ממש על הפנים שלהם שהם מתביישים להיות חלק מזה, פשוט רואים את זה. אנשים טובים. הזמינו. בבקשה, תבקשו מהחברים שלכם שלא ייתנו פה לאנשים מכות. בבקשה. בבקשה, אנא מכם, אני מתחנן לפניכם. תבקשו ממנו שלא ייתן פה אגרופים לאנשים. אם משהו יקרה לבן אדם הזה, חבל לכם על האף אחד אחד. הלאה, למה לא מפנים אותו? תפנו אחורה, חבר'ה, כל אחד צעד אחד אחורה. בואו, חברים!